מהשאלות של שבת נחלים. אם הבן אינו מבין למה צריך לשמור שבת ואומר שהוא רוצה לבשל ולדבר עם חברים בטלפון, מה לעשות? כלל גדול, כשם שמצווה לומר דבר נשמע, כך מצווה לומר דבר שלא נשמע. לא רק שאין מצווה לומר דבר שלא נשמע, אלא יש מצווה לא לומר. הוא יעשה את זה בסתר, ויותר גרוע, או יעזוב את הבית, יהיה יותר גרוע. לכן בדברים האלה אנחנו אומרים להציל מה שאפשר להציל. כמבואר בשו"ת הרשב"א, הרש ל"ח, על שודדים, מאפיונרים, אומר הרשב"א, צריך להילחם נגדם ולהרוג אותם, אבל כדי להרוג את הכרישים אתה צריך להיעזר בדגי רקק. כלומר, עולם תחתון קל, אחרת לא תצליח. תעשה ככה. הוא מביא הוכחות מדוד שהשאיר את יואב בן צרויה, ובין הגמרא עבודה זרה י"א, שרבי יהודה הנשיא היה קונה מכספו את השור לעבודה זרה בתנאי שיקריבו ביום אחר. נפל. יום אחר. אומרת הגמרא, באי למעקר ובעביד פורטה פורטה. ועיין איגרות הרב קוק, שש איגרות לרב מילשטיין, שבניו יצאו לתרבות רעה, ניתוק מהתורה, מארץ ישראל ומעם ישראל. והאדמו"ר רבו של הרב מילשטיין אמר לנתק, והרב קוק אמר לא לנתק, אהבה ואחווה, וגם לתת להם כסף, כסף לצרכים. עיין בספר שלי, ממרחקים תזכרוני, יחס לבנים ולבנות מתרחקים, ששת האיגרות האלה עם פירוש משולב ועוד כמה איגרות בנידון. פרנס סגולה לפרנסה בשפע, חוץ מלעבוד ב-30,000 שקל בחודש. סגולה, יש סגולה כללית, מי ש... מי שפגע בילד צריך לשלם בושת, פגם וכל הכל, ובושת הוא משלם לילד ועוד, אבל הכסף הזה קיבלה במשפחה, אז הוא קונה לו חפץ שאינו מתכלה, סגולה. כמו בספר קהלת, סגולות מלכים, חפץ יפה, תמונה של בית המקדש וכו'.
אומרת הגמר, איזה סגולה? ספר תורה. אם כן, הסגולה זה לקיים מצוות התורה. המצאה, אבל צריך לדעת. סגולות זה לא קסם. יש ספר שלם שכתב שלמה המלך, מה הסגולה לאושר ושמחה ופרנסה, הכל הכל, ספר משלי. כתוב הרבה בספר משלי. אם תקיים את זה, תהיה מאושר. יש רק בעיה אחת, זה לא פועל. זה לא פועל תמיד. אז הוא כתב ספר שני, ספר קהלת. אדם, הוא ירא שמיים, הוא צדיק וזה וזה, וזה לא הולך. מסביר מה עושים. יש ספר עוד יותר, שלא כתב שלמה המלך, ספר יוב, שהוא לגמרי הכל נהרס, איך מחזיקים מעמד בזה. עיין ספר משלי, קהלת יוב, ותרב את סימונך. אם היה מדריך ועשה שבת שבט וחניכים בירושלים ובמסבי שבת רצים ללכת לכותל, אך אמא של אחד החניכים לא הרשתה לבן שלה ללכת בטענה שזה מסוכן, מה אני בתור מדריך עושה? בן אינו חייב אלא בכבוד ויראה. יראה אינו סותר דבריו. מתייחס בכבוד. כבוד הכוונה מכיל ומשקיע ומלביש ומכסה מכתיס ומוציא. אבל מה שאדם עושה בחיים הפרטיים שלו, זה לא נכלל בכיבוד אביהם הזה. יש דוגמה בשולחן ערוך, הוא רוצה ללמוד בישיבה, אבל ההורים מתנגדים כי הם טוענים שהישיבה הזאת ממוקמת במקום שיש שם אנשים מסוכנים. ישיבה אחרת כמובן. לא, הפעם זה לא ישיבה אחרת. הוא לא חייב לשמוע. כי אין אדם לומד תורה, אין מקום שהיא לא חפץ. אבל בכל זאת הילד הזה צריך להקשיב להורים. בגלל שלוש סיבות. א', בגלל ששיטת המקנה הקידושים, שגם אם האבא נותן לו פקודה בקשר לכם הפרטיים שלו, זה נכלל ולא סותר דבריו. אמנם זה דעת יחיד, אבל תמיד טוב להכניע. דבר שני, שההורים הם עושים לפני משורת הדין. מה שהם חייבים על פי התורה, הם עושים פי עשר. הם בכלל לא חייבים לשלם לו שבת שבת. בדקתי בגמרא קידושים. אמר רבי עקיבא, כל מי שבני עקיבא, הוריו שבת שבת. לא חייבים. חייבים לפרנס אותו עד גיל שש. גיל שש ילך לעבוד. תקנת הרבנות הראשית 15. אם הם עושים לפני משורת הדין, תעשה גם אתה לפני משורת הדין. מה זה פה? נימוק שלישי. אם הוא עושה דבר שהוא לא חייב, הוא מקיים מצווה. לא חיוב, אלא מצווה. חיוב הכוונה, אם לא עשית, יש לך עבירה. מצווה, אם לא עשית, הפסדת המצווה. אם אמא שלו אומרת, תאכל את היטריות האלה, כמו שאומרים ביידיש, אס, סיסגית, תאכל, זה טוב. הוא אוכל, הוא מקיים מצווה. כי הוא שמח, משמח אותם. תמיד הסבתא שלי הייתה אומרת לי, אס, סיסגית. היא הייתה מכינה אוכל. תאכל, זה טוב. טוב, הייתי אוכל.
גומר את הסעודה, יורד למדרגות, היי בוא, בוא. שכחתי לאכול מזה, אוכל מזה. נימוק רביעי. אתה גר בבית. אז אתה חייב לציית לבעל הבית. מישהו אומר, תראה, אני אתן לך הכנסת אורחים, אבל אתה חייב לחבוש כיפה בצבע ירוק. לא רוצה. לא רוצה שלום. מה זה? אז ההורים, הם נותנים לך בית, אוכל, הכל, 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 ומתנים שתעשה כרצונם. כמובן, לא עבירות, חלילה. אבל לא ללכת לכותל, לא קרה כלום. לכן המדריך, שילך עם שער השבט, והבחור הזה, שלא ילך לכותל. יעשה דבר. ילמד. ילחוד בית הבחירה לרמב״ם. לא יודע מה יש. ארבע נימוקים, אמרתי שלושה, בינתיים הייתה ריבית שהצטרפה. כן. יש משמעות לשאלה אם להורי יש צער ממה שהבן עושה? הוא אומר לו לא לעשות משהו והוא ממש יצטער אם הוא כן יעשה אותו? מי יצטער? ההורי. לא, הוא לא חייב. למשל, מה שאמרנו, הוא לומד בישיבה הזאת, ההורים בלחץ אטומי. לא, אבל פה הוא לומד טוב. הוא רוצה להתגייס ביחידה קרבית, או לא? לא. חידה קרבי, מה נעשה? או דוגמה ידועה, אתה לא מתחתן, את לא מתחתנת איתו. מה, את טוניסאית? תתחתני עם מרוקאי? את לא יודעת שהם יותר גרועים מאשכנזים אפילו? בסדר, היא תתחתן איתו ויהיה להם צער. נו, מה נעשה? כן. מצד המדריך, אולי כדאי לא להביא שער השבט לכותל, כי זה יבייש את הערות? לא, אדרבה, זה הזדמנות לתת שיעור לשבט על אמת. במקום בלה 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 כיבוד אביהם, עכשיו על אמת. הנחת המוצא, אני חושב, בשאלה וגם במציאות, אתה לא יכול להשאיר אותו בלי השגחה. הוא לא יכול להשאיר אותו בלי השגחה. אני, הבן שלי, ישאיר אותו בלי השגחה, אתה יכול לעזור אותו. אני לא עזור אותו. אז הוא צריך להודיע מראש, חבר'ה, מוצאי שבת, הולכים לכותל. וזהו, מי שלא יכול, זה מכל זה סיבות, שלא יבוא. מה אפשר לעשות? אם יש שני מדריכים, אחד הזה, טוב, מה נעשה? ודאי הוא חייב לעשות מה שהוא חייב. כיבוד הורים. האם רם חייב לדאוג שלתלמיד יהיה חברותה? לא ראיתי אף רם באף ישיבה שלא דואג לדבר הזה. כנראה השואל אין לו חברותה. יכול להיות. כי למשל, אם מספר התלמידים הוא בלתי זוגי, יש בעיה מתמטית. ואסור להפר חוקי המתמטיקה. זה מדאורייתא. אסור להפר. יכול להיות. טוב. בסדר, החברותא משיעור אחר. מה לעשות בין הזמנים? לא כתוב בתורה בין הזמנים. אין דין בין הזמנים, אומר השלה, המצאה רעה, אומר המהר"ל, המצאה רעה. אלא מה שיש ברכות קפי עמוד בית, למד עמוד בית. האברך, שלומד בישיבה רצוף שנה שלמה, הוא בא הביתה, אל אשתו וילדיו, חודש תשרי, וחודש ניסן, כדי להיות עם אשתו וילדיו. רגע ממילא לומדים פחות, הוא כדי להרוויח כסף, הוא צריך פרנסה. אז הוא עובד, אותו חודש הוא עובד, הוא רואה משפחה, חג חגים, הוא חוזר הביתה. חודש אב, לא יודע מאיפה זה צץ.
וכבר אמרו ראשי ישיבות לא לעשות בין הזמנים, ללמוד רצוף כל הזמן. אני מבין שהרמים הם צריכים למשום אוויר צח, אחרת זה פיקוח נפש. למה פיקוח נפש עם כל השאלות מהסוג הזה? אבל זה אני מבין, אבל תמיד אומרים הוא צריך להתאוורר. נכון, צריך להתאוורר, אבל יש להבדיל בין להתאוורר ולהפוך למעברר ולמיזוג אוויר. הכל מלא עברור. ניסן חודש עברור, תשרי שלושת רביעי חודש, אב זודת חודשיים וחצי, שבת עברור עוד 50 יום, יום שישי אחרי צהריים עברור, יום שישי בבוקר עצי עברור, מוצאי שבת עברור, חנוכה עברור, יום עצמאות עברור, יום ירושלים עברור, חתונה של חבר עברור. בסוף עשו חשבון, חצי שנה עברור פועל מדינת ישראל 11 יום חופש. מה, לא תהיה כהנת כפונדקאית? צריך כל רבי חופש? פעם כשלמדתי בישיבת מתנחלי חברון המכונה היום ישיבת קריית ארבע, אנשים עשו טיול חנוכה, אמרו לי, בוא. מה בוא? חנוכה, איפה טיול? מה זה בוא? שאלתי את הרב צודה, אפשר לטייל? הוא אמר, למה לא? בישיבת וולוז'ין כל ליל שבת אחרי ערבית היו מטיילים 5 דקות. הבנתי את הרמז. לא להגזים. זה גם בבית הספר זה ככה, מלא חופשים, פלוס שבת הארגון, פלוס שבת התנועה, פלוס חודש הכנה לשבת הארגון. חבר'ה, הגזמתם. אמרתי בדיחה, תלמיד שלא ראה סימן טוב בתלמודו 3 שנים שוב לא יראה. רבי יוסי אומר 5 שנים, המצאתי תירוץ, לא קשיא, ברוטו 5 נטו 3. כן, מה הוא רוצה לשאול? יש מתחיל נגיד לרווק, בחור רווק, אין לו מספיק, אין להורים שלו ולא כסף לשלם לישיבה נגיד לדוגמה, אז מה, הוא יכול לעבוד כמו עברך? זה משהו אחר. אמרתי, לעבוד אפשר, אבל הרווק יכול להיות שעל פי חוק אסור לו לעבוד. צריך לשאול את אורי, מותר אסור? עכשיו אם אין לה כסף, אם אין כסף להורים והוא חייב לעזור להם, אז הוא הולך לקצין העיר, הוא מקבל אישור לעבוד, מסביר לו, תראה מצב כלכלי כזה, אם לא, הוא חותם בפני עורך דין, בפני הרב אריה אוריאל, שהוא לא עובד, זה חוק. טוב, האם מותר לעבוד בבני עקיבא למרות שזו תנועה מעורבת? שאלה רגילה. בני עקיבא זה דבר טוב, יצא מבני עקיבא הרבה דברים טובים, הרבה תלמידי ישיבות, לא הישיבה הזאת, ישיבה אחרת, באים מבני עקיבא. מי שבישיבה הזאת לא היה בבני עקיבא ירים אצבע, ידעתי. לא היית בבני עקיבא, חפש ישיבה אחרת. וכן, ודאי זה דבר טוב, בני עקיבא. וכבר אמרו, כל ההולך לישיבה תיכונית ולבני עקיבא, לא במהרה הוא חוטא. אבל רק ישיבה תיכונית לבני עקיבא הוא חוטא. אז בני עקיבא, יש הרבה דברים טובים. אבל מה שזה מעורב, זה אסור. לא בגלל שזה מעורב, הכל רע בבני עקיבא, ולא בגלל שבני עקיבא זה טוב, מותר מעורב. קוראים לזה הכשל הלוגי של שליית האמצע. יש שם דברים טובים, דברים לא טובים. לאט לאט, בני עקיבא נעשה יותר ויותר נפרד. לא בגלל ההנהגה למעלה, אלא בגלל שהחבר'ה למטה מרגישים. כשאני הייתי בבני עקיבא, היה מעורב מכף רגל ועד ראש, וגם הלכו לבריכת שחייה יחד, בנים בנות. לא אני, אבל לא. ואף אחד לא היה
פוצה פה ומזבזב. עכשיו, מעקיבא הולכים לבריכת שחייה מעורבת? ודאי לא. גם הם רוקדים. היום כמעט לא רוקדים מעורב, מעקיבא. זה משתפר. עכשיו, אם לכן לעבוד במעקיבא, זה מצווה. אבל בלי שזה לא שלם, אבל כבר אמרנו בשם הרשב"א, הרש למד חטא. שאי אפשר לתקן לגמרי, לתקן חלקית. כלומר, בחור הזה, שלא הולך לבני עקיבא, מה הוא יעשה? הוא יישב בבית וילד רמב״ם, שלא יבוא לבני עקיבא. אבל הוא ירד לרחוב. אנחנו יודעים את זה. בקרוס השני של המזרחי, אנחנו נקים תנועת נוער בנים, בני ציון, תנועת נוער בנות, בנות ציון. אבל לא הקימו. למה לא הקימו? כי הרעיון הוא טוב, יש רובה אחת, אף אחד לא היה בא. אף אחד לא היה בא. ואז היו הולכים לתנועת נוער מעורבת. לאו דווקא שומר הצעיר, אלא ביתר. ביתר, זה עוד קיים ביתר? ביתר. ימני כזה, ז'בוטינסקי ימני, ובביתר היו הרבה דתיים בביתר, בחוץ לארץ. והיה אוכל כשר, ותפילות, והכל. היו דתיים ולא דתיים. כמובן היה מעורב, ביתר. אז הרבנים אמרו, די נו, תקימו בני עקיבא. זה יותר טוב מביתר. לכן, רוצים שיעבוד, שיעבוד. אבל שהוא לא יעשה עבירות כלפי הבנות. כבוד, לא ידידות. הבנות הן לא חברות שלך מהסניף. לא חברות, כבוד, הכל, לא ידידות עם הבנות שיש שם. יש תנועות שיש להן את כל המעלות של בני עקיבא בלי החטאים, אולי עדיף לחזק אותם יותר מאשר... אתה שואל, אני עדיף ללכת לעזרה. עזרה זה חצי מעורב. אריאל זה כמעט נפרד. אני חושב ש יש וץ ואריאל, אני חושב זה מעורב. לא? כבר לא. אז זה היה מונרית, מבנים שונים. פעם זה היה מעורב. שאלו את רב אברום שפירה, הוא אמר יצאו מזה חתונות, וכן היה. יש להם הרבה ילדים וכו'. ודאי שעדיף, אבל יש מקומות שאין, ויש חניך, הוא לא ילך, נו, למה? לא יודע למה, הוא לא ילך. וברוך השם, יש יותר ויותר סניפים נפרדים. מחדר בני עקיבא זה כבר סיפור יותר מורכב. ודאי, יש מגורי בנים, מגורי בנות, אבל בערב עליהם נשפחים אחד באמצע, אנחנו יודעים. הקיצור, מצווה לעבוד בבני עקיבא, אבל שהוא לא יעשה עבירות. ידוע, כל המדריכים מתאהבים בקומונרית מסיבה לא ברורה. לא, מסיבה ברורה. ולפעמים מדריך מתחתן עם הקומונרית, יצא מזו חתונה. ודאי, זה בלתי אפשרי הדבר הזה. כן, אני חושב שהשאלה היא יותר מופנית לבחורי הישיבות. הם כבר אולי היו בבני עקיבא מדריכים לכאורה, אבל עכשיו בתור בחור ישיבה שאני הולך לעבוד בבין הזמנים, עדיף שאני הולך לאריאל לחזק אותם, או שמא אני הולך לבני עקיבא כי שם צריך יותר את החיזוק? בין הזמנים הוא צריך ללמוד. עיין שאלה מספר 9, עיין שם. אבל אם הוא צריך עברור, שיעבוד איפה שהוא מועיל הכי הרבה. אם הוא היה בבני עקיבא, הוא מועיל בבני עקיבא. ללכת לאריאל, זה בוגד וזה מרגל, לא יודע. שילך איפה שהוא מועיל הכי הרבה. ולא יתעסק עם הבנות. כתבתי מאמר על שבט יובל. יודעים מה זה שבט יובל? בני עקיבא, בשביל חבר'ה עם מגבלות. איך קוראים לזה? צרכים מיוחדים. תסמונת דאון, פיגור שכלי, הבנו. זה מעורב. זה יותר גרוע ממעורב.
כי לפעמים אני חי לגמרי, היא לא מבינה כלום, היא מחבקת את המדריך. אז מה הוא יעשה? כתבתי על זה מאמר, אני עובר על יד הכותל, רגון כזה, פרס מן השמיים, שכחתי שמו, זה ממרכז שפירה, עם חולצות אדומות וכתוב משהו בגב. אז ביקשו שיגיד דבר תורה. אז היו, אגב, בתנועה כזאת יש הרבה מדריכים, בערך מדריך אחד לשני חניכים. אז אמרתי דבר תורה כזה, כי זו לפעם הראשונה שמבקשים, אז יש לי דבר תורה כיס. מעשה ואמר המחוג הגדול של הדקות למחוג הקטן של השעות, אתה עצלן, אתה מפגר, אתה בקושי זז, אתה בקושי מועיל, אני ברוך השם, אני מסתובב, אני מביא ברכה, איך אני? ואיך אתה? אפס אפסים. אומר לו המחוג הגדול, הקטן, מה השעה? רבע ל. רבע למה? לא יודע, לא יודע, אפס אפסים. סיפור יפה, זה לא אני המצאתי. אני מוכר לך את הסיפור הזה, תמורת תשלום, מה זה אפילו? מוכר לך את הסיפור, תמורת תשלום. טוב, איפה היינו? חידות. כולם באים לדברי תורה בשביל החידות. אם אתה רוצה שחבר'ה יבוא לבני עקיבא, חידות. קודם יש לי חידה, אני לא זוכר את כולה, רק ההתחלה. ילדה ילדתי, יפה יפתי, אחודה נלך אך את חידתי, איזה מלך אין לו קול, איזה ים אין בו חול. אפשר לענות בלי לשיר. אבל לא יודע לשיר מזויף כמוני. מה? הים של שלמה אין לו חול. ואיזה מלך? מלך הסדר אין לו קול, ים דמעותינו אין בו חול. שמתם לב שהמנגינה היא ספרדית, אז מי שיש לו סבא או סבתא ספרדים ישיר להם את זה ויבקשו ובקש להשלים את השיר. טוב, ים דמעותינו בגלות. עשר מצוות תלויות במיני בעלי חיים לא טהורים. מה? מה? פטר חמור. שילוח. לא, שילוח הכן. לא תחוש בשור וחמור, אתה? לא תחוש בשור וחמור. חמור. חמור. לכלב תשליחון אותו? לכלב תשליחון. כליים. מה? כליים ו... אם תראה את חמור חבך, טוב, כליים זה לאו דווקא, זה הוא אמר, שור וחמור. שור וחמור זה לאו דווקא בהמה טמאה, גם בהמות טהורות. מה אמרנו? נחיר כלב, פטר חמור, לכלב תשליחון, לא ירבה לו סוסים. כן, אבל זה לאו דווקא חמור, זה גם, זה לא יחידו, תחלת, חילזון, כתורת לפי שיטת הרמב״ם, המור הוא הדם הצרור בחיה שבהודו. אורות חשים למשכן. תחש, לא יודע אם תחש הוא טהור, לא יודע, מה? אוקיי. לא, בגדי כהונה וטהרת מצורע, תולת השני,
לא תניף עליהם ברזל, אז איך חתכו על ידי השמיר? עבירה שקל לעמי הארץ להישמר ממנה, אבל תלמידי החכמים נכשלים בהרבה. לערער בבית הכיסא. שני דינים הנלמדים מגמטריה אחת. נזיר 30 יום. יהיה. נזיר יהיה 30. סתם נזירו 30 יום. ומה לומדים? מה? אפילו 30 יום. אבל זה גם נלמד מיהיה. גזירה שווה. פרה פרה. מצב, מה? הפרשת תרומות ומעשרות תרומה גדולה, אחד מ-60. איזה גמטריה? מצב שבדין מקבל עדות מבעל חיים. מעגלה ערופה, לפי תרגום יונתן, שורה של תולעים יוצאים מהעגלה והולכים עד הרוצח ודנים אותו. מצב שיש מצווה לכתחילה לאכול בשר של נבלה ללא פיקוח נפש. כהנים שהם מולקים את העוף. מולקים את העוף. מולקים זה עם הציפורן חותרים. ארבע מצוות שאפשר לקיים בשינה. סוכה. יישוב הארץ. וחי בהם. מה הוא אומר פה? סוכה. עונג שבת. עד לא ידע לפי שיטת הרמב״ם. בזמן בית המקדש מצוות לינה בירושלים במוצאי חג ראשון של פסח וסוכות. שלושה דברים שלא תולים. מת. מה? מת. לחם. לחם. את המת, הרוגי בדין. לחם. לחם. ותפילין. לא תולים. שלושה דברים שאין להריח. מה? ריח עבודה זרה. נשים. ריח נשים. אתרוג של מצווה שנוטלים לקיים מצווה. אתרוג ותפוח על העץ, גזירה שמה יכתוב. מי שמכין תורת כדי להריח בה. מי שמכין? תורת כדי להריח בה. מכין מה? קטורת. נכון. לחם חם בפסח. כלי תקין שלם וטהור שחייבים לקבור אותו למרות שלא נעשתה בו עבירה אלא להפך נעשתה בו מצווה. מה? ארון של חייל צה"ל שמת. ארון? של חייל צה"ל שמת. ארון של חייל צה"ל שמת. ארון סמג. הכלי, החרב שהרגו במיתות בדין, האבן שנסקל, העץ שנתלה, הסודר שנחנק. הוא לא תמיד, הוא נגע מה? הוא לא תמיד, הוא נגע במת החרב? הוא לא תמיד. החרב כן, אבל, אני לא יודע, אולי הוא לא מת מיד. כלי של צדיק גמור, שאף פעם לא עשה שום עבירה, וגם הכלי ישב בארון, ולא נעשה בו שום דבר, ופתאום הוא אסור. מה? של מלך. מלך של מת. בגד של מלך. אסור להשתמש בכליו.
עיר הנידחת. הכל אסור. מי חייב מיטה? ובזכות שהוא שר שיר, הוא פטור ממיטה. נו? בפסח. פסח? מי חייב מיטה בפסח? לא, הרב קידושי, נא שלא בא חי. מה? הרב קידושי אומרת שנא שלא בא חי, אז בגלל שמנגנים את זה בתמיעה, אז יש להם חיים, אחרת נא שלא בא חי. רמז, בן סורר הוא מורה. אם הוא עשה סעודת בן סורר הוא מורה, אבל זה היה סעודת מצווה, כלומר הוא שר מה הוא אסור, אין לו דין בן סורר הוא מורה. אפילו מביאים אותו להתעלות, למה להסתכל. הוא אומר, שרתי מה הוא אסור. מחזירים אותו. מבינים? אנא לשיר זמירות בשבת ולא לפטפט על כל שרה שלא תבוא. שאלה אחרונה, מי שאפילו החזון איש היה מסכים שחייב במצוות רק לפי השיעורים של רבי אברהם חיים נאה? גר שטבל במקווה בשיעור של הרב חיים נאה, כי לפי החזון איש הוא גוי, אבל החזון איש מסכים שלפי הרב חיים נאה הוא יהודי, אבל הוא חייב רק בשיעור של הרב חיים נאה. טוב, עד כאן היום חידות. ילדה ילדתי יפה אחודה נלך.